וזה אנחנו היום צריכים להתחזק במצב שאנחנו נמצאים, שרק הקדוש ברוך הוא יכול להביא לנו את הישועה. באיזה דרך אנחנו לא מבינים. מה יפלא מהשם דבר? הקדוש ברוך הוא לא יכול בשנייה אחת להפוך את הכל, לעשות דברים מעל הטבע. עם ישראל מלומד בנסיעים. אם אנחנו נאמין בשם ונפתח בו, נראה ישועות גדולות. לאור המצב שאנחנו נמצאים בו, ימי מלחמה, טילים נזרקים לעברנו. החיילים המתוקים שלנו, שהשם רק ישמור אותם ויציל אותם מכל פגע, יחזיר אותם בריאים ושלמים לביתם. השבועים שלנו שנמצאים בידי האויבים, מה עושים? אז דבר ראשון, קודם כל, כמו שאמרנו, מתחזקים באמונה שרק בורא עולם נהל את הכל. וכל המהלך הזה שקרה לנו זה הכל בשביל לקרב אותנו לבורא עולם ולגאול אותנו. דבר שני, אבא שלנו שבשמיים רוצה שנהיה כולנו מאוחדים, שלא תהיה בינינו שנאת חינם. לצערנו הרב, רק האסון הזה פתאום נתן לנו להבין שהאויבים שלנו ניצלו את המצב ואת הפילוג בינינו, ונתן להם את האפשרות לבוא ולפגוע בנו כמו שהם עשו. הם לא הבחינו בין ימני לשמאלני. כל מי שהיה יהודי, טבחו בו ללא רחם. נשים, טף. בדיוק כמו עמלקים. זה עמלקים. כתוב שהקדוש ברוך הוא ימחה את זכר עמלק. הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם עד שימחה את זכר עמלק. והנה עכשיו, אחרי כל המצב הזה, פתאום רואים את היופי האמיתי של עם השם. עם ישראל, שבעת צרה מתגלה פתאום הלב האמיתי של העם היהודי. ותדעו לכם, שכל מי שמנסה להמשיך ולעשות פילוג בעם, ודאי שהוא לא מעם ישראל. זה ערב רב. מי שמנסה לסכסך בין עם ישראל, זה לא עם ישראל. זה ערב רב. והערב רב, מאז שיצאו ממצרים, עושים לנו את כל הבעיות. לכן לא צריך לשים אליהם בכלל לב. אנחנו צריכים להיות מאוחדים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. דבר שלישי, אנחנו חייבים להתפלל ולומר תהילים ולזעוק לקדוש ברוך הוא כל יום, שיציל אותנו מיד אויבינו, וישמור את החיילים, ויחזיר את השבועים בשלום, ויגאל אותנו ברחמים. צריך להתפלל על זה וממש לזעוק לקדוש ברוך הוא שהוא יראה שאנחנו באמת רוצים את הגאולה. והשם אומר, הוא מבטיח לנו, לו עמי שומע לי, אם עם ישראל ישמעו לי, ישראל בדרכי יהלכו. תלכו בדרך של התורה והמצוות, יהיה לכם טוב בחיים. כמעט אויבי מכניע. אני כמו מעט מפרק אותם לגורמים, לא ישאר מהם זכר. ועל צריהם אשיב ידי. לכן אנחנו חייבים להתקרב לאבא שבשמיים. הוא באמת מושיט לנו את היד. מושיט לנו את היד, כי ימינו פשוטה לקבל שם.